הכנתי נאום. אני ממש בקצרה, אז ראשון אני מדבר תודה לכל מי שעזר פה להרים את הערב, ובאמת מרגש ערב אחרי ערב, במספרים כאלו גדולים של אנשים שמתעניינים ורוצים ושומעים. באמת אנחנו מאוד שמחים לארח את תמר היום, בפרויקט מרתק שאני בעיקר מתרגש ושמח שאנחנו הולכים להיות מעורבים בו בהמשך, אני מקווה שתמר תספר יותר, וזה מאוד מתחבר לעוד הרבה מאוד פרויקטים שאנחנו עושים במטרה להשמיע את קולן של הקהילות המוחלשות, שזה באמת המטרה והחזון של פוטו ישראל. אנחנו מאמינים שלכולם יש את הזכות להשמיע את הקול שלהם, ואנחנו רוצים להשמיע את הקול של הקהילות המוחלשות, ובאמצעים שאנחנו מכירים, וזה שפת הצילום. אנחנו מאמינים שזה לשפה, שפת הצילום יש המון כוח ויכולת, וכבר אחרי 5 שנים של מאות קהילות שאנחנו עובדים איתן בכל הארץ, ובאמת אלפי משתתפים, יצא לנו, היה לנו את הזכות ללוות יחד איתם ולהשמיע ביחד איתם את הקול שלהם, ולהציג אותם גם בפסטיבל הצילום הבינלאומי כל שנה ובעוד פלטפורמות. אז אנחנו רואים את הכוח ואת החשיבות של הפעילות הזאת. אני רוצה לספר לכם שגם הקורונה, כמו את כולם, וחוץ מביבי, תפסה אותנו לא מוכנים, ובאמת רוב הפעילות שלנו נעצרה בבת אחת, אבל לא לגמרי. זאת אומרת, בערך 15 קהילות ממשיכות לעבוד, שזה מדהים ומרתק, גם עם קשישים וגם מבוגרים על הספקטרום ופגועי נפש, שאנחנו צריכים לעבוד איתם, ואמיר, שמוביל את כל הפעילות החברתית, אמיר תפנף, אם מישהו במקרה לא מכיר, ושאר המנטורים, רבקה ובילי ומי עוד אני רואה פה, מיכל פה, ולא ראיתי, ועוד רבים אחרים. באמת חזרנו לפעילות והחלטנו לסמן קהל מאוד מיוחד, שזה קהל לגיל השלישי, שהוא די נשאר מבודד וכנראה עוד יישאר מאחורה. אז אני רוצה לשתף אתכם שחלק מחגיגות הקורונה היום יצאנו בקול קורא לאוכלוסיית הגיל השלישי, לפרויקט פוטו וויס, שהרעיון זה לייצר קהילות מקווננות שמנחים מתנדבים שלנו, יובילו ובעצם יעשו פעילות אונליין, במטרה להעצים את הקהילה, לחזק אותה, להשמיע את הקול שלה, ובסוף גם כמובן להציג את זה. אז אני מאוד אשמח אם אתם תרצו להצטרף, לשתף, לחברים, להורים, כל מי שיכול, אנחנו מאוד נשמח, יש את כל הפרטים גם בפייסבוק, גם באתר שלנו, מי שלא מכיר, הוא גם נשמח לשתף יותר. אז אני רק רוצה לאחל בהצלחה, תמר, בפרויקט בארץ, וגם שזה יהיה הצלחה שלנו בשיתוף פעולה, ואנחנו באמת מאוד מאוד שמחים על השיתוף פעולה הזה. אז נראה לי, תמר, גם אנחנו מאוד שמחים. המסך שלך, או איך שלא אומרים בימינו. אחלה. אז קודם כל, אני אתחיל ואני אגיד המון תודה לאייל ולפוטו ישראל על הבמה ועל ההזמנה להעביר את השיחה הזאת. ותודה גם לכם, כל מי שהצטרף לשיחה. אז בואו נתחיל, אני אשתף את המסך שלי. רק שתפתחי, אני כן רוצה להגיד מילה, שתקפידו רק טכנית מאוד, להקפיד מאוד כולם על להיות על סיילנס, מי שבמקרה נפתח, ואם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים כל הזמן לשאול שאלות בצ'אט, ואחר כך ענבל תעביר את השאלות לתמר, אז תודה. אוקיי, אז כולם שומעים ורואים אותי כמו שצריך? אוקיי. כולם רואים? כל בסדר? כן, יופי, תמר. אוקיי. טוב, אז היום אנחנו נדבר על אחד הפרויקטים שככה סחפו אותי בשנה האחרונה, שמתעסק בנושאים של חסרות בית, אקטיביזם חברתי וצילום.
אז אני אתחיל ככה ולהציג את עצמי, קוראים לי תמר שמש, בגדול אני מתגוררת במדריד, אני עושה עכשיו תואר שני, אבל אני עכשיו בתל אביב, אומרים אני בסטודיו לקרמיקה, של אמא שלי, זה האזור הכי נוח בבית לעבוד ממנו, אז אני עכשיו גם חזרתי לארץ בעקבות המצב, ויש פה שלושה כובעים, אז ככה אני היום מדבר בשם שלושת הכובעים האלה, אז כובע אחד זה כובע של יזמת חברתית, יש לי תואר בסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, ועכשיו אני בתואר שני בתחום של קיימות ופיתוח קהילות, ונכנסתי לפרויקט הזה וככה נחשף בפני העולם של יזמות חברתית וכבר הרמתי שני פרויקטים ואני תכף אדבר עליהם. אז זה הכובע הראשון, הכובע השני זה הצילום, אני גם מצלמת, אני מצלמת בצילום דוקומנטרי וצילום רחוב. והכובע השלישי שלי זה חוקרת באוניברסיטה, אני כותבת עכשיו תזה, גם בנושא של חסרות בית וחדשנות חברתית, וככה בעצם מתעסקת בנושא הזה ממקום שהוא יותר אקדמי ומחקרי. אז People of the Streets, אני אספר קצת מה זה המיזם המדהים הזה שאני ממש גאה להיות חלק ממנו. People of the Streets זה מיזם חברתי בינלאומי. אנחנו פועלים במספר ערים בעולם, באנגליה, באיטליה, בארץ, ובודקים גם שיתופי פעולה בעוד ארצות. ואופן שבו אנחנו עובדים, יש לנו מודל שהוא ככה, אנחנו קוראים לו מודל גלובלי, אבל הוא בא לידי ביטוי באופן מקומי. זאת אומרת שבכל עיר שאנחנו עובדים בה, אנחנו מייצרים שיתופי פעולה עם ארגונים, עמותות, חברות מקומיות, ויוצרים פרויקט. בפרויקט עצמו אנחנו עובדים עם קהילות של חסרי בית, במטרה להעצים אותם דרך הכלים של צילום וסטורי טלינג. אנחנו מעבירים קורס בצילום בשיטה של הפוטו וויס, ולאחר מכן אנחנו נותנים להם מצלמות חד פעמיות, כדי שהם יתעדו את החיים שלהם, את הקול האישי שלהם, את הביטוי שלהם, ועם התוצרים שלהם אנחנו מעמידים תערוכות. תערוכות שבהם אנחנו מזמינים את הציבור הרחב לבוא ולהתרשם מנקודת המבט הכל כך ייחודית שלהם, וגם על הדרך אנחנו מוכרים את התמונות, וככה אנחנו מאפשרים איזשהו נתיב של הכנסה לאותם צלמים שלנו שמשתתפים בפרויקט. אני רק אגיד שאנחנו לא נותנים כסף, אנחנו בעצם פותחים לכל אחד מהן תוכנית חיסכון, שאחרי כמה זמן אנחנו מממשים אותה בצורה שהיא חברתית, חינוכית, באופן שבו העובדים הסוציאליים שלו ואנחנו והוא מוצאים לנכון. אז אם זה לקנות ציוד אומנות, או לתת הנחה בשכר הדירה באוסטל, או כל מיני דברים כאלה, בעקבות ההשתתפות שלהם בפרויקט. אז חשבתי איך אני אתחיל את ההרצאה, והחלטתי שהצורה הכי טובה זה יהיה ממש להיכנס לעומק, ואני רוצה שתכירו את אחת הנשים המדהימות שהשתתפו בפרויקט שלנו באיטליה, ודרך הסיפור שלה ככה אפשר יותר להבין מי אנחנו ומה אנחנו עושים. טוב, אז זאת רוסלה המקסימה, והיא הצטרפה אלינו לפרויקט באיטליה, היא הצטרפה מתוך מקום קצת מאוסס, היא לא כל כך שמחה עלינו בהתחלה, היא הצטרפה, היא אמרה בתור איזה משהו להעביר את הזמן, קורס צילום, הציעו לה שירותי רווחה, שעבדנו שם בשיתוף פעולה, והתחילה ממקום מאוד מאוד סקפטי, וגם שמאוד לא... מאוד לא נפתחה עלינו בהתחלה. אני עברתי את הקורס צילום יחד עם עוד צלמת איטלקיה. באיזשהו שלב הגענו לחלוקת המצלמות, ורוסלה ככה התחילה לצלם ולחקור את עצמה ואת המצלמה ואת העולם שסביבה דרך הצילום. וככה היא התחילה לצלם, זו אחת התמונות שלה. היא מתארת את הצילום שלה בתור משהו שהוא העולם שככה שלא לא נגיש אליה, היא זווית מאוד רומנטית, מאוד פואטית. לצילום הזה היא קראה
הבית שאף פעם לא יהיה לי, זה חלון רבה של איזה חנות רהיטים, ככה מאוד פרץ לעולם הזה, משחקי ילדים. זה באחת הכיכרות המרכזיות בעיר, בפדובה, בצפון איטליה. זה המניפה המפורסמת שלה. רגע. ואחרי התהליך שהיא עברה ככה עם המצלמה ועם הצילום ונכנסה לזה תהליך, הגענו להציג את התמונות שלה בפסטיבל צילום בינלאומי באיטליה, ורוסלה בעצמה, זאת שבהתחלה לא רצתה לדבר ולא רצתה לספר את הסיפור שלה, עמדה מול קהל של אנשים וסיפרה את הסיפור שלה. אני בטוחה שאתם לא מבינים איטלקית, אבל זה ככה רק בשביל להמחיש את הנקודה של התהליך שהיא עברה. הצטלמה גם לעיתון, חשפה את הצילומים שלה, וככה זה היה, האירוע הזה זה היה זה ערב להעלאת מודעות לחסרי בית בפדובה, היא ככה הצטלמה לעיתון, וכמו שאתם רואים רוסלה שלנו בסופו של הדבר, עברה איזשהו תהליך די מדהים איתנו בפרויקט, ו... ככה חשפה את הסיפור שלה ואת העולם שלה דרך התמונות. פה זה הסיפור האישי של רוסלה. אוי, סליחה, זה קופץ לי. וככה סימנתי ותרגמתי פה חלק מהסיפור שלה. אז היא אומרת, שתי הבעיות העיקריות שלי היו שירותים ורגליים. הבנתי שכדי להשתמש בשירותים הציבוריים תמיד צריך לשלם, מה שאומר שתמיד הייתי צריכה שיהיו לי כמה מטבעות בכיס. הדבר השני, זה בגלל הלילות הקרים ברחוב, איבדתי תחושה ברגליים. לדעת איפה אתה ישן בלילה, מעניק לך כבוד בסיסי וביטחון. אז ככה הסיפור שלה מאוד נוגע ללב, ומאוד ככה נותן לנו את הזווית שאולי אנחנו לא כל כך מכירים של הסיפור האנושי שלה. אני פתאום נזכרתי שלא אמרתי שאיך אני בעצמי הגעתי לפרויקט, אז אני רק אספר. אז כמו שאמרתי, אני בתואר שני, זה תואר שני בינלאומי, שנה שעברה גרתי באיטליה, ושם פגשתי את אוליבר, שהוא אחד מהמנהלים של הפרויקט, וככה מאוד התחברנו והוא סיפר לי על הפרויקט. עד אותו זמן הפרויקט היה קיים רק באנגליה, ושמעתי על הפרויקט וככה מאוד התאהבתי ברעיון והחלטתי להביא אותו לאיטליה, לפדובה, איפה שגרתי, וככה הרמתי את הפרויקט שם, ושהיה מאוד מאוד מוצלח וככה מאוד סחף אותי. ובפסח שנה שעברה באתי לביקור בארץ וככה הלכתי ברחובות תל אביב, ותל אביב זאת העיר שלי, זה העיר שגדלתי בה, ואמרתי לעצמי, אני חייבת להביא את זה לארץ, הפרויקט הזה, אני רוצה לתרום לקהילה שלי, למדינה שלי, לעיר שלי, ובאותו רגע פשוט התחלתי לחפש שיתופי פעולה ולראות איך אני מרימה את זה בארץ. וככה במקביל ניהלתי את שני הפרויקטים, באיטליה ובתל אביב. אז אלה החבר'ה שלנו מתל אביב, עבדנו בתל אביב בשיתוף פעולה עם עמותת אכפת למען דרי רחוב. עמותה מדהימה שפועלת בשכונת התקווה ומציעה שיקון ודיור לחסרי בית, לדרי רחוב, ואלה הקבוצה המדהימה שלנו שקיבלנו ועבדנו איתם מעל חצי שנה. יש פה את פיליפ, את רייס, את חמד, אנדרי, ויאם, אלי ודניאל, כולם נכנסו לי ללב. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הסרטון מהתערוכה שלנו. אחרי שעברנו איתם תהליך בתל אביב ועברנו להם את הקורס בצילום בשיטה של הפוטו וויס, הרמנו תערוכה באוגוסט האחרון בשכונת שפירה, בשיתוף עם עמותת ון, ארגון ון, אז אני ממש מקווה שהווידאו יעבוד. תמר, לא שומעים אבל את הווידאו, רק רואים. לא שומעים? לא. זה אני עובד.
תגידו לי אם שומעים עכשיו. יצאתי מהבית, שומעים. אני מאוד אוהב תמה, מאוד מאוד רציתי להראות את התמה שבתוך העיר שאנחנו ילבים לנו. זה היה צילום שעשיתי להעביר את עצמי פה. עכשיו אתה עוד יותר מצייר, הוא דבר מדהים. אני מצייר כמה שזה מצייר בדיוק מה אישי. יצאים צילומי רחוב שתואב וטובים, אתה נורא צריך להכיר את המקום. אתה נורא צריך ללכת ולצלם ולחיות את הרחוב. זה לא פשוט אנשים שאתם הולכים ורואים את הרחוב, כאילו זה אנשים, אתם שומעים אותם עכשיו מדברים, אתם מסתכלים דרך העיניים שלהם. זה מה שיפה בזה, אני חושב שזה יפה מאוד הדבר השני, שאתה מרגיש את זה בגובה העיניים שלך. נותנים לאנשים בעצם הזדמנות בעזרת יצירה אומנותית של תמונות, ובדרך כלל מושך אותם, מצלם דווקא את אותם התמונות המיוחדים שהם הגיעו, והיום ראינו את זה, הם מתפשים אחרת, הם נראים מזרעת אחרת, הם רואים אחרת, הם נקיים מסמלים באלכוהול, וגם יש לנו פה יצירה שאנשים באים שקוראים, פשוט לא מאמינים שיש עולם אחר, שיש את התמונות מהחצר האחורי של המדינה שלנו, מי שעושה את זה זה בעצם אותם אנשים שהגיעו לנו במה והיום הם נמצאים פה בין כולם, קיבלו במה, זה פשוט יקדם אותם, זה מראה להם דימוי עצמי, זה מראה להם את הרעיון עצמי, וגם זה נותן להם בעצם את הוואוצ'ר הזה, המפתח, כל הדברה מחברה הישראלית, שתומכת את זה. שלום, זה אהבה טוב. כלומר, עכשיו אתה רק תעשי X מצד ימין, למעלה. כן. סבבה, רואים? אז זה ככה היה הפעילות שלנו בתל אביב, הייתה תערוכה, היה מאוד, מאוד מרגש. אלכס מלונדון, המייסד של People of the Streets, הגיע לתערוכה. ועכשיו אני אראה לכם קצת תמונות מהפרויקט בתל אביב. השמות של הצלמים מופיעים פה מצד שמאל. זאת אחת התמונות שאני הכי אוהבת. אוקיי, אז עכשיו אחרי שקצת שמעתם עלינו ומי אנחנו ומה אנחנו עושים, הייתי רוצה לרדת קצת לעומק של למה אנחנו בכלל מתאמצים כל כך לשנות את השיח, למה אנחנו כל כך רוצים לייצר משהו חדש, במה אנחנו מאמינים. אז עכשיו קצת נרד לעומק של זה. יש פה ציטוט של אקטיביסטית של זכויות אדם, שככה אנחנו גם ציטטנו באתר שלנו. והיא אומרת, "The first human right is to speak in one's own voice." הזכות הבסיסית הראשונה של בן אדם היא היכולת לדבר בקול שלנו. מה שאומר שיש המון קבוצות בחברה, או המון אנשים שאין להם אפילו את היכולת לבטא ולקבל מקום, להדהד את את מי שהם, את מה שהם רוצים להגיד, את הזהות שלהם. זה ככה קו מנחה בעבודה שלנו, הרצון ככה לתת את הכל ולהעצים אותו. בעולם של חסרות בית, אנחנו זיהינו ככה שני סוגים של משברים. מצד אחד יש לנו משבר של משאבים. זה נכון, צריך לתת עוד מיטות, צריך לספק אוכל, צריך לספק תרופות לאנשים שבאמת יש חוסר מאוד גדול במשאבים וביכולת שלהם להתקיים ולשרוד מבחינה פיזית. מצד שני, אנחנו גם מזהים שיש פה משבר של אמפתיה וסולידריות. דעת הקהל לאותה אוכלוסייה של חסרי בית היא לרוב שלילית. אנשים לא מכירים לעומק את הסיפורים, את הגורמים שהביאו אנשים למצב הזה. הרבה פעמים זה אנשים כמונו שפשוט אולי חוו איזה טראומה או קרה משהו באורך החיים שלהם שהביאו אותם למצב הזה. וזינו שיש צורך להגביר את
את האמפתיה ואת הסולידריות, וזאת הדרך שבה אנחנו עושים את זה. כי הצורך של לספר לעולם מי אנחנו, ושישמעו אותנו ויבינו אותנו, הוא צורך אנושי, כמו שאותה אקטיביסטית אמרה, ואנחנו מאמינים בזה. אז זה המישן סטייטמנט שלנו, אז המשימה שלנו זה לשים את הסיפורים האנושיים בלב השיח של חסרות בית. אז פה יש ככה כמה כתבות על הפעילות שלנו, ובאמת אחת המטרות העיקריות שלנו זה להעלות מודעות לאוכלוסייה הזאת שנמצאת בשוליים, וקצת להעניש באלף את התופעה הזאת, כי זו תופעה של מאוד, שהיא מאוד של סטטיסטיקות ומספרים ועובדות, ודווקא אם אנחנו דרך סיפור אחד של בן אדם אחד, של מישהו אחד שחווה את החוויה הזאת, אנחנו יכולים לשנות את כל התפיסה שלנו לגבי כל האנשים שחווים את התופעה. אז זה היה ככה היעד, אחד היעדים המרכזיים שלנו. אני יכולה רגע להוריד את האוזניות ולדבר בלי האוזניות, כי יכול להיות שישמעו קצת יותר טוב? כן, לא שומעים. יותר טוב? כן. תודה. אוקיי, אז הייתי רוצה קצת לדבר על איך התעצבה דעת הקהל שלנו בנוגע לחסרי בית. למה בעצם יש לנו דעות כאלה, מאיפה זה הגיע? למה אנחנו חושבים ככה בתור חברה? הומלסים הביתה. אז אחד הדברים שהייתי רוצה לדבר עליהם זה גם צילום, צילום דוקומנטרי ומה הוא עושה. אז הבאתי פה עבודה, אחת העבודות המפורסמות ביותר שנעשתה בהיסטוריה של של צילום דוקומנטרי, של צלם בשם דון מקלן, בשנות ה-60 בלונדון, הוא תיעד את הקהילה של ההומלסים שם. ויש פה ציטוט שהוא אומר, I would walk the streets for 8 hours, הייתי הולך ברחוב במשך 8 שעות, בקור, ולא הייתי יותר מאושר מזה. הוא מתאר בעצם חוויית עושר מאוד מאוד גדולה במפגש הזה עם האחר, עם הזר, עם העולם הזה שהוא לא מוכר לו. אנחנו ככה מסגרנו את זה בתור איזושהי חוויה אסתטית, הוא נכנס לאיזה עולם לא מוכר ותיעד אותה בצורה אסתטית והשתמש בכוח שלו כדי לתעד, אבל מה שעומד מאחורי זה ואנחנו ככה תוהים בינינו לבין עצמנו זה איזה מסר הוא מעביר, מי האנשים שהוא מצלם, מה הסיפור שלהם, האם הוא נותן להם מקום, וכמו שאפשר לראות בתמונות שלו, אפשר לראות שהדימוי שעולה זה של אנשים מאוד מלוכלכים, אנשים עם אולי בעיות נפשיות או איזושהי חוסר יציבות, שבסוגריים אני אגיד, זה נכון, האנשים האלה חווים חוסר יציבות והם חווים, אבל כרגע אני מדברת מבחינת הייצוג, יש פה איזשהו ייצוג שאנחנו חווים אותו כבעייתי, ואנחנו לא שומעים את הקול שלהם, את הביטוי של אותם אוכלוסיות. אז ככה באמת יש הרבה תיעוד דוקומנטרי של אוכלוסיות של הומלסים, שקצת יוצרות איזושהי אובייקטיביזציה שלהם, ככה שתורמת לדעת הקהל. סיבה שנייה, ככה מאוד מאוד חשובה, זה איך המדינה מתייחסת אליהם. אז יש פה הגדרה של תקנות העבודה הסוציאלית, שבעצם מתייחסים לדרי הרחוב בתור אנשים שאינם נאבקים לשנות את מצבם, אינם מסוגלים לנהל חיים נורמטיביים, חוסר יציבות, אשפוזים, הגדרה ככה מאוד, הייתי אומרת, פסימית, שמתייחסת מאוד לסיבות האישיותיות שלהם, וקצת אולי מתעלמת מגורמים מבניים, אבל גם האופן שבו המדינה מתייחסת, יש המון משקל לאופן שבו אנחנו תופסים את האוכלוסייה הזאת, ופה משמאל אתם יכולים לראות מודעה מנוטינגהם, בנוטינגהם שם נולד הפרויקט שלנו, People of the Streets, שהמייסד אלכס בתור סטודנט הלך ברחוב וראה את המודעה הזאת, שזה קמפיין ציבורי שקורה נגד האוכלוסייה, בעצם אומרים כל מבקשי הנדבות משתמשים בכסף הזה בשביל סמים, והוא אמר יש פה משהו לא הגיוני, זה לא בסדר, וככה נולד הפרויקט. בשביל לשנות איזשהו שיח שככה היה בציבור. ופה הבאתי, זה גם מקרה שראיתי ככה בפייסבוק, בהשראת ימי הקורונה,
אני לא רואה למה התמונות לא עובדות, אבל לא חשוב. זה סיפור על, על חסר בית שקיבל דוח על זה שהוא הפר את הסגר של 500 שקלים, שיש פה קצת מציאות אבסורדית, הייתי אומרת, וחבל שהתמונות לא עומדות, אבל רואים שבדוח עצמו כתוב שהערת הבן אדם שקיבל את הדוח, מה הוא אומר להגנתו, ולהגנתו הוא אומר אין לי בית. והשוטר בכל זאת מביא לו דוח של 500 שקלים. אז רק בואו נדמיין את המצב הזה. איך הפוטו וויס יכול לשנות דעת קהל ולהשפיע על מקבלי ההחלטות? למה אנחנו מאמינים בפוטו וויס ככלי לשינוי חברתי, לשינוי תודעתי? אז אני רוצה לחזור לאחד הצלמים שלנו בתל אביב, טרייס, בחור מדהים שמאוד נכנס לי ללב, לשמוע רגע מה הוא אומר. תגידו לי אם אתם שומעים את זה בסדר. אני חושב שבאותו יום אני היה לי קצת אירוע טראומטי, משפחתי, ואני זוכר שהגעתי אליכם, מישהו נותן לי מצלמה חד פעמי, ואני פשוט הלכתי להסתובב מתוך כל הכאב הזה, כל מה שחוויתי, ועל פי התמונות שראיתי שצילמתי, צילמתי באמת, בלי להתכוון, כמו שעבר עליי. קודם כל זה מדהים, זה מאוד מסקרן, וזה נותן לי כל הזמן להיות בסוג של רצון לגלות משהו חדש, גם בעצמי וגם בסביבה. אני חושב שיש בזה גם בצילום יש אלמנטים שעוד מאוד חיוביים של הרפאיה, של תרפיה, של סקרנות, של תאוסה, של עוד. רציתי לומר תודה על זה שנתתם לי את האפשרות לעבור את החוויה הזאת. תודה. אז אני יכולה לספר לכם שטרייס הוא בחור מאוד מאוד מיוחד, הוא נולד במונגוליה ועולה לארץ בגיל צעיר, הוא גדל בבית עם המון, המון אלימות ונטישה, והוא ככה התגלגל בין המון מוסדות. הוא גם היה בכלא, הוא יושב בכלא 12 שנה, לא ברצף, יש לו ככה סיפור חיים, כששמעתי וישבתי איתו בחדר והוא סיפר לי, היו לי צמרמורות בכל הגוף, לא האמנתי שסיפורים כאלה קיימים במציאות, ואני מאושרת שהוא הצטרף לנו לפרויקט, והוא באמת ככה הראה המון עניין ומחויבות, ויש לו ראש אומנותי והוא גם אמן בפני עצמו, אפילו בכלא שהוא היה, הוא צייר גרפיטי בכלא, אז רק ככה להסביר לכם מי זה טרייס ואיזה בן אדם מיוחד הוא. אז עוד על פוטו וויס, אז באמת, עכשיו אני אכנס רגע לכובע של המחקר, יש המון מחקר שהולך וגדל בתחום של פוטו וויס, וההשפעה של פוטו וויס גם על הקהילות עצמם שמשתתפות ומבטאות את עצמם, וגם מבחינת השיח הציבורי בתור איזשהו כלי, להגיע למקבלי החלטות ולייצר איזשהו שינוי בשיח דרך נקודת מבט שהיא מאוד אקטיבית. זה לא כמו הצלמים שהולכים ומספרים את הנרטיב שלהם על האוכלוסייה המסוימת. בעצם במהלך של הפוטו וויס אנחנו נותנים את הכל ואת הבמה לאותם אנשים לספר את הנרטיב שלהם. ויש המון מחקר גם שתומך בתחום, וזה באמת תחום שהולך וגדל בכל העולם. ובואו נחזור רגע לרוסלה ולציטוט שלה. פה אנחנו רואים אותם באיטליה מדברת עם אלכס, עם המייסד של People of the Streets, והיא אומרת, זאת הייתה הפתעה בשבילי, זאת הפעם הראשונה שאני עושה משהו כזה, כשאתה חי משהו זה משנה אותך, את המחשבות שלך, הרגשות שלך. הקורס הזה נתן לי מחדש דברים שאיבדתי בעבר, החוויה של תחושת הנורמליות, היא באמת דיברה המון על אובדן תחושת הנורמליות ואיך הקורס והאינטראקציה
והתערוכה החזירה לה סוג של תחושה של מי היא ומה היא, והיא אומרת, לא רציתי לצלם תמונות של הסבל והמצוקה, אלא להתמקד יותר בפואטיקה של הדברים, במנטליות וגם בדברים החיוביים. אני יכולה להגיד שכשהתערוכה עמדה באיטליה, אז כל יום היא הייתה הולכת לתערוכה, ומקבלת את פניהם של הבאים, ומספרת להם את הסיפור שלה. ומציגה להם את התמונות בגאווה, בתור אמנית, בתור צלמת, שככה עשתה מהלך ותהליך מדהים, והיום היא נמצאת במגורים של השירותים הציבוריים, והיא בתהליך שיקום מדהים ומרגש. ועכשיו אני רוצה לדבר רגע על חסרות בית בזמן המגפה, וקצת לספר על מה אנחנו עושים היום בשיתוף עם פוטו ישראל, שזה באמת זכות גדולה לעבוד ביחד. אז פאנצה, שזה אחד הארגונים המובילים בעולם בתחום של חסרות בית, ככה הוציאו מסמך שמעיד על כך שחסרי בית היום הם אחת האוכלוסיות הכי פגיעות שיש למגפה, גם מבחינת הסיכוי להידבק, הסיכוי להדביק ולמות מהמחלה, כי המערכת החיסון שלהם נמוכה לרוב. ועוד מחקר פה שתומך ברעיון, שהבידוד עצמו בעצם יכול להוות טריגרים למחלות נפשיות ולפוסט טראומה, שהאוכלוסייה של דרי רחוב הם עוד יותר חשופים לזה. אז ככה, מי שכבר נמצא בהוסטלים וצריך לשמור על בידוד, אז זה גם איזשהו מהלך של סיכון עבורו, ולכן מאוד חשוב גם לדאוג להם לתעסוקה. ולכן ב-People of the Streets החלטנו לצאת בקמפיין, גם בתל אביב וגם בלונדון, בשיתוף פעולה עם ארגונים שעוסקים בחסרות בית, כדי להעביר קורס בצילום אונליין. אז אנחנו עושים את זה פה בארץ, בתל אביב, ויש לנו את הזכות לעבוד עם פוטו ישראל ועם המנחים המצוינים והמדהימים, ועכשיו בימים אלה אנחנו ממש בונים את הקורס ומכינים את התשתיות לעבוד עם חסרי הבית שכרגע מתגוררים בעמותת אכפת בדרום תל אביב, והם ממש במצב שאתמול דיברתי עם דוד וככה תגיד בכה לי שהם משתגעים ואין להם מה לעשות ומתי מתחילים כבר, וככה החשיבות של לייצר איזשהו תוכן ולתת להם להשמיע את הקול שלהם דווקא בזמן המגפה, ולהעלות עוד יותר את המודעות לצורך הזה. וגם בלונדון אנחנו עושים מהלך דומה, שם שיקנו את כל חסרי הבית במלונות, ואנחנו גם נמצאים בקשר עם כמה ארגונים שמשקנים אותם, ואנחנו רוצים לייצר איזשהו מהלך דיאלוגי בין תערוכה שתהיה בלונדון לתערוכה שתהיה פה של צילומים של חסרי בית בזמן המגפה. זהו, זה המייל שלי, אם מישהו ככה רוצה לשאול שאלות באופן יותר מפורט, או רוצה לקחת חלק באיזשהו אופן, אנחנו ממש נשמח לקבל עוד ככה קולות חדשים ורעננים, ואנחנו פתוחים לשיתופי פעולה. וזהו, אני מקווה שנהניתם ושלמדתם משהו חדש. זהו, אם יש לי מישהו שאלות, אני פה. ואני אתחיל ואגיד תודה רבה, תמר, על ההרצאה ממש ממש מעניינת והפותחת את הראש. במיוחד גם ראינו בהרשמה שהרבה מהשאלות עסקו באמת הפרטיות שאת בעצם לוקחת על עצמך כשאת מצלמת, והדברים שאת בוחרת, ובעצם הבנו שהרבה מהשאלות בעצם מסבירות את זה שהעניין הוא להכיר גם את המתודה של פוטו וויס. בעצם יש פה איזושהי חשיפה למה זה פוטו וויס, ומה כלי יכול לעשות, ולמי זה מיועד, ובאמת את העצה המדהים שהוא בעצם יכול לתת ולהעניק למי שמשתמש בו. אז יכול להיות שאפשר גם שנגיד איזה מילה לפוטו וויס ובאמת על המתודה עצמה תכף, אבל רציתי בעצם לשאול שאלה קודם כל מהקהל, באמת מהשאלות שהיו, שכן אפשר לחשוב עליהן. קצת דיברת על זה במהלך הרצאה, אבל אולי אפשר לחדד. עומרי שאל, מה את חושבת שהתרומה הממשית והפוטנציאלית הגדולה ביותר של פוטו וויס לאלו שלא שומעים אותם? ובנוסף, האם לדעתך כל קול
בקרב השקופים הוא קול שווה, ושאלה האחרונה שלו, עמרי, מהו המקום של הסינון או האוצרות בעצם של אותם קולות שכן זוכים להישמע בפרויקטים האלו? אז זה השאלות הראשונות, ויש... אז בוא נעלה, ככה, זה הרבה שאלות במת אחת. אז קודם כל, עמרי, תודה שאתה מתעניין. אז בעצם השאלה הראשונה הייתה, סליחה אם את יכולה לחזור אליה עוד פעם, מה התרומה הממשית של פוטו וויס? אני חושבת שפוטו וויס זה מתודה חדשנית, גם בכל מה שקשור לעולם הצילום והעולם של עיצוב נרטיבים, וגם בכל מה שקשור למתודות של ככה התערבות בקהילה ופיתוח קהילתי ומתודה השתתפותית שבה אנחנו משתפים את המשתתפים שלנו בתהליך יצירה של הנרטיב שלהם. אז בעצם אין פה לקיחת בעלות על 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 הסיפור של מי הם חסרי הבית. אנחנו כבר ראינו יותר מדי דימויים שמקטינים אותם, שמעלימים את הקול שלהם, והפוטו וויס בעיניי זה הכלי, אחד הכלים הכי עוצמתיים, גם להחזיר להם את השליטה על הנרטיב שלהם, שהם מייצרים אותו וזה הקול שלהם, וגם לתרום להם להעצמה שלהם ולהגיד להם, בוא, אתם חשובים, אנחנו רוצים לשמוע מי אתם ומה אתם. והכלי של הצילום הוא עוצמתי, כי הרבה פעמים מילים הן מוגבלות, ואני חושבת שהביטוי הוויזואלי הוא חזק מאוד. גם אני בתור צלמת, הרבה פעמים אני יוצאתי במצלמה, כי קשה לי להגיד, אז אני חושבת שבאמת הצילום יש את הכוח הזה לספר סיפור באופן שהוא יותר אומנותי, יותר עדין, יותר רך, ויותר אולי גם עוצמתי, הרבה פעמים, ממילים. ואם את יכולה להתייחס לשאלה של באמת של אוצרות, כשבאמת נוצר תוצרים, נוצרים תוצרים של פרויקט, באמת איך יוצרים אותם בתוך סדר, בתוך קירות? אז אני אגיד שתהליך האוצרות זה גם, זה תהליך ארוך ומשותף שקורה ביחד איתם. מה שקורה בתהליך של הקורס, אנחנו מקבלים את התמונות בחזרה, אנחנו מייצרים מפגש יחד איתם שבו אנחנו פותחים את התמונות ובעצם קוראים אותם ביחד ומפרשים אותם ביחד, וכל אחד מספר את החוויות האישיות שלו מהצילומים, ואנחנו ככה כותבים וכותבים את ההערות שלנו וככה מאוד סקרנים לשמוע. ובסופו של דבר, בגלל שהתערוכות מוגבלות, כל אחד אנחנו יכולים להציג בין שלוש לחמש תמונות, מתוך פילם של כמעט 40 תמונות, אז אנחנו ככה עושים את הסלקציה שלנו, אנחנו מנסים לראות מה התמה הכללית של כל אחד, וכמובן גם בקורס אנחנו מושכים לכיוון שכל אחד יעבוד על פרויקט אישי, ואנחנו בוחרים את התמונות, ואחרי זה אנחנו מבקשים מהם את האישור שלהם, אם הם שמחים עם הבחירה שלנו, ולפעמים אנחנו גם משנים, מה ש... יש הרבה ש... בצ'אט יש המון שאלות שכדאי להתייחס, שאלות... בטח, זה השלב הבא. אבא, תודה. תודה רבה. יש עוד שאלה שאני רוצה לשאול מהרשימת שאלות שבעצם קיבלנו, עוד מראש, זה באמת קצת על הצוות של People of the Street. מי זה אנחנו? שאלה טובה. אז קודם כל אני אגיד שכל מי שמעורב בפרויקט נמצא בהתנדבות מלאה, אף אחד מאיתנו לא מקבל שום שכר, ואנחנו כולנו מחויבים ומסורים לפרויקט כי אנחנו מאוד מאמינים בו. אני יכולה להגיד שאנחנו צוות מוביל של 4 אנשים, יש את אלכס שהוא המייסד והוא ככה יותר בראש העסקי יותר של הדברים, יש את אוליבר, שאותו הכרתי באיטליה, והוא ככה הכניס אותי לפרויקט, שהוא המנהל החברתי, והוא יותר איש החזון שלנו. יש את אמא, שמנהלת את הפרויקט בלונדון, ואותי אנחנו ככה הצוות המוביל של הפרויקט העולמי, ויש לנו עוד מתנדבים בכל הערים האחרות שאנחנו עובדים בהם. וקודם כל, כל מה שנכנס אלינו לפרויקט, זה אנשים, אני אגיד שזה אנשים עם לב, אנשים שרוצים לתרום, שמאמינים בפרויקט, וגם מי שיש לו מה לתרום, כמובן, אנחנו פתוחים למגוון רחב של סקילס וכישורים, וכן, וזהו. אוקיי, תודה. טוב, עכשיו באמת נתחיל את השאלות מהצ'אט. אז
שאלה אחת שבעצם מתעסקת במשתתפים עצמם, אם את עוקבת, אם אתם בארגון עוקבים אחרי המשתתפים, גם אחרי שהם מסיימים את הקורס ואת מסיימים את כל התהליך, האם שמתם לב לדרי רחוב שחוזרים לרחוב? ובאמת קצת על אחרי. בטח. אז קודם כל אני אתחיל בבשורה קצת רעה וקצת עצובה, שבאמת חלקם חוזרים לרחוב. אני יודעת בוודאות על מישהו אחד מהפרויקט בתל אביב שנמצא היום ברחוב. אנחנו כמובן לא שואפים לשם, ואנחנו מאוד, מאוד עצוב לנו שזה קורה, אבל זה קורה, חשוב להגיד את זה. ואנחנו בקשר, אני באופן אישי, בקשר עם רוב מי שהשתתף בפרויקט, גם באיטליה וגם בארץ, אפילו שהאיטלקית שלי לא משהו, אבל בכל זאת, וכן, יש לנו שאיפה מאוד מאוד גדולה, אחרי התערוכה כמובן יש איזה היי כזה, שהם ככה מקבלים המון תשומת לב, ואז פתאום מה קורה. אז אנחנו מאוד שמחים שגם לאחרונה בתל אביב יצאנו להציג שוב פעם את הפרויקט, הצגנו אותו באוגוסט ועכשיו במרץ במה זה 9, אז ככה זה הציט שוב פעם את העשייה והצלמים התגייסו ובאו לתערוכה, וככה אנחנו כן מלווים אותם, אנחנו גם בקשר עם העמותות, אחד הסיבות המרכזיות שאנחנו עובדים עם עמותות, שהם כבר מטפלים בהם, זה כדי שנוכל לשמור על קשר. אם זה יהיה באופן אישי עם כל אחד, אנחנו לא נצליח, וכשיש לנו איש קשר מהארגון, אנחנו ככה מרימים טלפון אחת לכמה זמן, ובודקים מה עם החבר'ה שלנו, ולפעמים אנחנו גם מביאים עוד פעם מצלמות לחבר'ה שככה רוצים לייצר עוד תוכן, אבל כן, הרעיון זה לייצר תהליך המשכי, לייצר קורסים של המשך, והחזון הגדול זה שאותם בוגרים של הקורסים שלנו ילמדו את הקורסים הבאים, זה ככה חזון שיש לנו, ו... כן, כי אנחנו מאוד מודעים לעניין הזה של להמשיך את הקשר ולא להיעלם ולנסות להציג כמה שיותר את התוצרים. דיברת על מצלמה, על מצלמות, אז יש שאלה שמתייחסת בעצם למה משתמשים במצלמות חד פעמיות? שאלה מעולה. אז אני אגיד שלכולנו יש את המכשיר הזה, וכולנו כל היום מצלמים איתו, זה הפך להיות, כולנו צלמים, העולם הדיגיטלי של צילום זה מייצר שפע של תמונות. ויש משהו שאנחנו מאוד אוהבים, שדווקא החזרה לאנלוגי, לחד פעמי, לפילם, קצת מחזיר אותנו למקורות הצילום, ומאפשר לצלמים שלנו להתנסות בזה גם. ברגע שיש לנו פילם, אנחנו מתכננים הרבה יותר את הפריים, אנחנו הרבה יותר שמים לב לפרטים. כל הדגשים שאנחנו מלמדים אותם בקורס, אנחנו רואים אותם באים לידי ביטוי בתמונות שלהם אחר כך. אז גם אנחנו רוצים לא לייצר עודף של תמונות, ולהגביל את זה דווקא שיהיה מספר מוגבל, ושיתנסו במצלמה ושלא יהיו כל היום בפלאפון, דווקא יהיה להם כלי אחר להתעסק איתו. גם האיכות של האנלוגיה, אנחנו מאוד, מאוד אוהבים אותה. וזהו בעיקר. כאילו, גם לייצר איזשהו שוק של האחדה, כי גם הרבה פעמים לא לכולם יש פלאפונים, או יש למישהו פלאפון כזה ומישהו פלאפון כזה, ברגע שיש לנו את הקודק שלנו, וכולם מקבלים את אותו קודק, אז אנחנו בסדר, כולם כאילו מקבלים את אותה הזדמנות. עוד שאלה, מתייחסת בעצם למדיניות ציבורית. ראיתם שינוי בזכות איזשהו פרויקט שעשיתם, האם יש משהו שהצגתם והגיע למקבלי החלטות, או למישהו שבאמת רואה את זה ויכול גם באמת להשפיע מלמעלה? אז קודם כל אני אגיד שעצם היצירה של הפרויקט זה כבר עם מקבלי החלטות, בפדובה באיטליה השיתוף פעולה עם מחלקת הרווחה של העירייה, והשיח מולם והעבודה מולם הייתה מדהימה, וגם פה בארץ אנחנו בקשר עם מחלקת דרי רחוב של עיריית תל אביב, אבל כן חשוב לי להגיד איזו הסתייגות, אנחנו לא פוליטיים, אנחנו לא באים כאילו לייצג איזשהו צד במפה או משהו כזה, אנחנו מייצרים אומנות לשם האומנות, אנחנו מקווים שהאומנות תעדד מספיק חזק כדי שזה יגיע למקבלי ההחלטות ושהם יוכלו להיות מושפעים מזה, אבל כן, אנחנו בקשר עם האנשים בתחום שעוסקים בזה,
וגם אני במחקר שלי מתעסקת המון בשינוי מדיניות וחדשנות חברתית בתחום של חסרות בית. אוקיי. אתם ממיינים את המשתתפים? לא. לא, אנחנו... עוד סיבה שאנחנו עובדים עם עמותות, זה כי הם מכירים אותם, והם יודעים מי יהיה מסוגל עכשיו להתחייב לפרויקט לתקופה של חודשיים או שלושה או חצי שנה, והם אלה שבעצם בוחרים. בדרך כלל אנחנו גם זמן קול קורא, קול פתוח בתוך העמותה, ומי שמביע רצון לקחת חלק, אז הוא נכנס לפרויקט. כמובן שאין לנו שום קריטריון של סינון, אנחנו רק בכניסה לפרויקט, אנחנו מחתימים אותם על איזשהו חוזה, גם בשביל האקט שהם ידעו שהם נכנסו עכשיו לאיזשהו תהליך, ואנחנו רוצים שהם יהיו רציניים לגביו, וגם מבחינת הרישיון של שימוש בתמונות, כי זה בעצם הזכויות יוצרים הם שלהם, ואנחנו משתמשים בתמונות שלהם, ואנחנו צריכים את ההסכמה שלהם. אבל חוץ מזה לא, אין סינון. ואמרת שהאורך של הפרויקט זה כמה חודשים? תראי, זה משתנה, כי אני יכולה להגיד שהפרויקט בתל אביב עדיין קורה, כאילו באיזשהו אופן. עברנו את כל התהליך הרשמי של ללמד את הקורס ולהעמיד את התערוכה, אבל אנחנו עדיין בקשר איתם, אנחנו רוצים להעמיד עוד קורס, ועכשיו אנחנו בקשר עם העמותה כדי לעשות עוד קורס, אז הוא עדיין ממשיך, אבל אפשר להגיד, כדי לענות על השאלה, באופן קלאסי, כל התהליך מההתחלה עד הצגת הפרויקט זה בערך חצי שנה. ועוד שאלה אחרונה נראה לי, שאלה אם כן יש עוד מישהו שרוצה לכתוב, האם יש איזושהי, אתם עושים איזשהו מחקר הערכה? איזושהי מדידה של האימפקט, של כמה זה עובד, מה היקפים וכו'? אז אני יכולה להגיד שמדידת אימפקט בתחום הזה זה באמת ככה תחום מאוד מאוד רחב, וקצת קשה למדוד אימפקט בצורה כמותית. האימפקט שאנחנו מודדים הוא יותר איכותני, אנחנו עושים רעיונות בתחילת הפרויקט ובסוף הפרויקט עם אותם משתתפים כדי ככה להעריך את התהליך שהם עברו, ואנחנו גם, כן, אנחנו עוקבים אחריהם ובודקים כמה חזרו לרחוב, כמה התקדמו במקומות אחרים, אבל אנחנו כן לקראת איזשהו המדידה והתייעצות כדי להוציא דוח אימפקט, אנחנו כן רוצים לעשות את זה, אבל אני יכולה להגיד שכרגע זה יותר ברמה האיכותנית ופחות הכמותית. נראה לי שאם יש למישהו עוד שאלה, אז הוא יכול לכתוב בצ'אט, אבל... יאללה, אני רואה שיש פה שאלות בצ'אט, אז שנייה אני מגלגלת למעלה. אוקיי, מצלמות חד פעמיות. עכשיו את סוף הפרויקט, אז יש פה את המייל שלי, אתם מוזמנים. אנחנו נכתוב גם את המייל. אנחנו נפרסם את המייל וגם את כל הדברים שיכולים להיות רלוונטיים. נראה לי שמשהו שעוד יכול להיות מעניין זה כן להגיד קצת על המתודה של פוטובויס פה אצלנו. אייל, אם אתה תוכל להוסיף, כזה גם, באמת איך אנחנו גם מקשרים את זה לפעילות שקורית היום ויוצאת לדרך, ואיך אנחנו באמת יכולים לקחת את זה, את הצעד הזה קדימה. סליחה, עוד פעם. מעולה, יאללה. אני פשוט הייתי שקוע בלקרוא את הצ'אטים. אז זה מה שאת אמר, היה מהמם ומרתק, ולמדתי גם דברים חדשים. ותודה רבה, ובאמת, אני גם אשאל אז שאלה. שתי שאלות שמעניינות אותי, וגם מתחברות לפעילות שלנו, אחד, אני חושב שמה שאנחנו סימנו כאחד האתגרים הגדולים, והזכרת את זה מאוד בקטנה, אבל אני חושב שזה גם מאוד מאפיין את הפוטובויס, או פוטואיסבויס, כמו שאנחנו קוראים לזה, כי אנחנו פחות עובדים על המקום המחקרי, אלא אנחנו יותר עובדים על השפעת הקול באמירה החברתית, זה באמת המקום של שבירת ההיררכיה, של הצלם החזק והקהילה המסכנה, שאנחנו מתעדים את חסרי הכוח, וככה בעצם משמרים את המעמדות. אז איך אתם רואים באמת את המקום הזה של... שאני חושב שדרי הרחוב זה מאוד בולט, זה בולט ברוב הקהילות שאנחנו עובדים איתם, אבל זה מאוד בולט גם בדרי הרחוב, וזה גם מתחבר לשאלה השנייה,
זה בסדר שאני אשאל ביחד, זה פלטפורמות... טוב לי, אני אשכח. אנחנו, חלק מהניסיון שלנו לייצר שבירת היררכיה, זה באמת בפלטפורמות תצוגה, שאנחנו אומרים, יש לנו את הבמה שהיא פסטיבל הצלמים הבינלאומי, ואנחנו מציגים אותם לצד הצלמים הכי טובים בעולם, והם ילכו עם טאג שרשום עליו אומן, כמו כל אומן הכי גדול שמופיע אצלנו, ואנחנו סימנו בפוטויז בויס באמת את הנושא של הפלטפורמה, את התצוגה, כמשהו מאוד מאוד חשוב. אני חושב שזה גם קצת שהתחלנו וחקרנו, ואני רוצה לתת פה המון קרדיט לרבקה, שהתחילה את כל הנושא של הפוטו בויס, ושנסענו לבקר אותם בלונדון, והבנו שהמקום הזה של התצוגה, הוא היה לנו מאוד חסר, זאת אומרת, לא להציג את זה בקהילה עצמה, אלא להוציא את זה החוץ, אז אני כן יודע שבלונדון הם הציגו את זה בטייט אפילו, נכון? מאוד מאוד בגדול, אז כמה הדגש של הפרזנטציה, כחלק מהמקום של שבירת היררכיה, הוא בא לידי ביטוי. אוקיי, אז באמת שאלה מצוינת, וטוב שאני יש לי את ההזדמנות להתייחס אליה. אז אני יכולה לדבר על זה ברמת המקרו וברמת המיקרו. אז באמת ברמת המקרו, אני חושבת שהתערוכה זה איזשהו רגע שיא של הפרויקט, שבו הצלמים עצמם מגיעים לראות את התמונות שלהם מוצגות, ואני יכולה גם להגיד שאצלנו הצלמים עצמם הם אלה שבאים לתלות את התמונות של עצמם, כאילו הם מאוד מעורבים בתהליך יצירה של התערוכה. וזה רגע מדהים, כי סתם אני אתן איזה סיפור קטן מהתערוכה בתל אביב, ככה דיברתי עם איזה מישהי מאוד בחירה שהגיעה לתערוכה, ושאלתי אותה איזה תמונה את הכי אוהבת מהתצוגה פה, והיא ראתה לי איזה תמונה, אמרתי לה, תחכי רק רגע, וקראתי לאותו צלם שצילם את התמונה, ואמרתי לו, לאישה הזאת יש משהו חשוב להגיד לך, והיא אמרה לו, תקשיב, התמונה שלך מדהימה, היא מאוד ריגשה אותי, והוא פשוט התחיל לבכות. וזה ככה רגע שמאוד נצרב אצלי. אז באמת המעמד שהם מקבלים הוא מאוד, ככה, מאוד מרשים ומאוד מכובד. ברמת המיקרו, שאני מדברת על היררכיה, אני חושבת שזה ברמת המפגש האנושי שאנחנו מייצרים, והדגש שלנו הוא מאוד לייצר מפגש אנושי שאין מדריך ומקבל הידע. אנחנו באים לתהליך משותף, וגם אנחנו בתור מדריכים באים לעבור תהליך וללמוד מהם. אני יכולה להגיד שאני למדתי מהם המון, והמפגש איתם לימד אותי המון גם על עצמי. אנחנו מאוד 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 מנסים וככה שואפים לדבר בגובה העיניים ולייצר מפגש שהוא אנושי ואמיתי, ושהוא גם יוצא מגבולות השעה של השיעור עצמו, אז אנחנו גם באים לבקר אותם בשעות שלא של ההתנדבות, לא של הפעילות. בתל אביב יצאנו איתם להתנדב יחד איתם בשביל אקו, שהם יוצאים כל שבוע לחלק ככה אוכל לדרי הרחוב שנמצאים שם, אז הצטרפנו אליהם גם שם. אני יכולה להגיד שבאיטליה היה לי גם מפגש מאוד מיוחד עם אחת הצלמות, שבאחת השיחות שלי איתה, ככה שאלתי אותה, כאילו למה, אולי למה היא מתגעגעת, או מה חסר לה, או משהו כזה. היא אמרה לי, את יודעת, אני כבר כמה שנים נמצאת בגגון, ששם אני אישה, ואני מטבח, ומלא זמן לא בישלתי, נורא בא לי לבשל. אז אמרתי לה, מה את עושה ביום ראשון? אז היא אמרה לי, כלום. אז אמרתי לה, מעולה, אז תבואי אליי לדירה, ואנחנו נכין ארוחת ערב ביחד. והיא באה אליי באותו יום ראשון, והכינה לי פסטה עם חצילים. ויין, וזה היה מקסים, כי ישבנו ביחד וככה ניהלנו שיח, אז אני חושבת שבאמת ברמת המיקרו זה לא לראות אותם בתור חסרי הבית, זה דווקא לראות אותם בתור אנשים, בתור המורים שלנו, וזה ככה מייצר המון אמון ומפגש מרגש. תמר, תודה רבה רבה רבה. תודה רבה לכם. ממש מעניין ומעורר השראה, ופתחת לנו את הראש. תודה תמר, זה היה ממש מעניין. את העשייה שלנו, וגם ככה, אני בטוחה שכל מי שהגיע לפה קיבל משהו ולקח איתו. אז באמת, באמת תודה. תודה. פעולה. תודה.
כן, ואני אשמח לקבל מיילים, מי שרוצה לקחת חלק, אנחנו נשמח מאוד. תקריא קצת את הצ'אט, אם יש לך מאוד. כן, אני... נשלח לך אחר כך. אז זהו, אני מקווה נתן וניפגש בשבוע הבא, אני חושבת, ולהתראות בינתיים. תודה רבה לכם. תודה רבה. ביי לכולם. ביי. תודה רבה, כל טוב. תודה רבה, תודה רבה.